מדינה. למה צצת מהפיפי ואתה כזה מאושר? צצת מאוד מאושר מהפיפי. כן? אני מאושר בכלל, למה? יש לך חיוך, כאילו נגלתה לך בת קול משמיים והוריד לך מיליון דולר. וואלה. טוב. הרצפה לא הייתה. איזה נקניק אתה, דרור. לא הבנתי, הוא מסתכל עליי ומחייך. הבכת את הבן אדם למוות. מה אתה רוצה? לא, כי הוא מסתכל עליי ומחייך, לא הבנתי למה הוא מחייך. אני אסביר לך אחר כך. כן. מה פתאום? מה פתאום? כן. אין את השקיעות, הוא כבר חי עכשיו בחוץ בו. כן. נראה לך שבדקה? כן. נראה לך, תגיד לי. וואי, יש לך ראש של צ'קלקה.